אנחנו במרכז לתיאטרון אקו, שמארח את ההצגה החופשי על תנאי, שזו עבודה של סטודנטים מהאקדמית גליל מערבי. סטודנטים שנה ב' עושים פרויקט שנקרא דיאלוג בין אחרים במרחב התיאטרוני, שבו כל שנה אנחנו נפגשים עם השונות, עם הדמיון בינינו לבין אוכלוסיות שונות, תרבויות שונות, והשנה נפגשנו עם אסירים, פנינו לרשות לשיקום האסיר, וביקשנו לעבוד עם אסירים כאלה כחלק מתהליך השיקום שלהם. ואנחנו עכשיו כמה דקות לפני ההתחלה של הצגת בכורה, אחרי תהליך ארוך מאוד של כמעט שנה עם אסירים משוחררים, חלק מהתנאי שחרור שלהם, שחרור מוקדם, היה לעשות פרויקט בקהילה. היינו יושבים במעגל, וזה היה כזה חצי מעגל סטודנטים, חצי מעגל אסירים משוחררים. ולאט לאט כשנפתחנו ודיברנו ופתאום אפשר היה לראות את כולנו מתערבבים ביחד במעגל, היינו יושבים אחר כך לשן ביחד, יוצאים לשתות קפה אחר כך, בשבוע הבא אנחנו עושים מפגש סיום, ואפילו לא הסכמתי לאשר חלק מהם בפייסבוק ופתאום הזמנתי אותם אליי הביתה. אני נכנסתי לכאן עקב היותי אסיר בשליש. בהתחלה את האמת הייתה דחייה בו ושם, לא קיבלו אותנו בזרועות פתוחות, וזה טבעי ולגיטימי לגמרי. נכנס אליהם אסיר שהוא מבחינתם גוף זר, גוף מסוכן במרכאות, אפשר להגיד. לאט לאט התחלנו להבין אחד את השני, ולאט לאט התחלנו באמת שהם יכנסו לעולם שלנו ולהבין מה זה אסיר משחרר, מה עבר עליו, והתחילו להבין שזה עולם ומלואו. למה? למה הם תמיד מזכירים לי את זה? למה הם תמיד חייבים לדעת? אין סוף לסקרנות של האנשים. כן, זה הופך אותי לשונה. שמעתי כבר את הכל. אני הייתי מתאבדת. אני הייתי משתגעת. לא הייתי יוצאת מהבית. אני הייתי משתגעת. לא הייתי יוצאת מהבית. לא הייתי יוצאת מהבית. אף אחד לא יודע באמת מה היה עושה אם היה במקומי. מחשבות הספרדיות שלי עשיתי שוד. זה משהו שמאוד קשה לדבר עליו. זה משהו מאוד קשה להמשיך איתו, וזה די שינה אותי. מה שינה אותך? הכלא שינה אותך או המעשה שינה אותך? הכל ביחד, הכל בנה. משפחה, כלא, חקירות. אני רואה פתאום שונה, אני רואה פתאום שונה. כן, הכל ביחד. זה שם אותך במקום כל כך נמוך יחסית. אני שי חנון. אני אסיר מכל החבורה הזאת שבאתי להיות דיאלוג עם האחרים. אני האחרים. בתור התחלה זה היה פעם בשבוע. כשזה נהיה יותר מסיבי לעניין ההצגה, אז הילנו את זה לפעמיים בשבוע, לפעמים אפילו יותר. בתור התחלה הדבר הכי קשה שאפשר לעבור, כי הצורות מחשבה שלנו לגמרי שונות. לאט לאט זה בנה את עצמו, לאט לאט כן נכנסו לעניינים, לאט לאט כן הכרנו אחד את השני, לאט למדנו שגם להם יש את התיקים שלהם, וגם לנו יש חיים מאוד משותפים ודומים. וזה חיבר, הדברים האלו חיברו ולמדנו להשתנות. הייתי רואה את הבנים מתחילים בקשר עם הבנות ומספרים להם על אהבה שלהם. כל זה היה אשליה, כל זה עב באוויר, והדבר הזה היה מעצבן אותי. איך הם מעיזות לתת את עצמן לאחר? ולתת אמון ולאפשר לו שיזלזל בה. למדתי שהייתי קטנה לא לסמוך על אף אחד חוץ מההורים שלי. עד שהגעתי לפה, שזאת המשפחה השנייה שלי. למדתי לא לשפוט את האנשים מהמראה שלהם או על מה אני שמעתי, אלא להכיר ולהבין למה הם עשו את זה. לא רק אסיר או בן אדם, למה הוא ככה ולמה הוא עשה את זה, להבין ואחרי זה לשפוט. אתה הגעת לכאן וכתוב לך אסיר משוחרר על המצח, אז זה הדבר היחיד שאנחנו מדברים עליו. אבל אם הייתי מגיעה למפגש הזה והיה כתוב לי נתמכת ברווחה או נטשה את ההורים שלה, אני שנטשתי אחרי חיים שלמים שהקדישו לי. אני שרואה אותם ויודעת שאני יכולה להיות שם, אבל שומרת מרחק. על העבירות שלי אני לא אכנס לכלא. ואין שום שופט בעולם שיכול להוכיח שאני אשמה, אבל זה לרגע אחד לא הופך אותי לאשמה פחות. התחלנו באיזשהו דיאלוג לבחון קצת את היחסים בינינו, את הסטיגמות, מה זה אסיר, מה זה סטודנט, מה זה פשע. הייתי קצת חצויה מההתחלה, וככל שנכנסנו לתהליך הזה, אז הרגשתי שזה מאוד נכון גם לי, גם להם, לחברה שלנו בכלל. כל אחד יש לו את מה שהוא מחזיק איתו, מה שהוא לוקח איתו, שהוא עשה בעבר שלו וקשה לו עם זה, וזה הולך איתך תמיד. למה וסיפרת שיש כבר פלילי? אבל פלילי? אצלנו במגזר כל אחד נולד עם תיק פלילי, מה זה משנה לעבודה שלי? כתוב שזה אתם מסמכים, זה נכון? כן,
זה נכון, וזה תשמע, גם נכנסת לכלא בגלל המסמך הזה, וזה נגמר, זהו. התפקיד שבהצגה חופשי התנאי זה לגיים תפקיד של מנהל העבודה שצריך לקבל בן אדם שהיה הוויה נשעבר והוא נמצא בדילמה איך הוא אמור לקבל אותו. וזה קונפליקטים שאנחנו כל הזמן נמצאים, כל הזמן, אם לקבל בן אדם על רקע שונה או על דברים שהוא עשה או לא. הבן אדם הוא עולם מלואו וצריך לקבל אותו ולקרוא אותו וללמוד להכיר אותו ולכבד. עבדת עם אסירים? טוב, שי, לא נראה שאני מתאים. רגע, תשבי. תודה, זה לא מתאים. מה את יודעת עליהם? מה היא ישבה? תקפה שוטר. איך? עם סכין. ולמרות זאת את אומרת לי לצאת איתה? זה שהיא דקרה בן אדם זה לא מפריע לך? התהליך שאני עברתי בעצמי האישי הוא מדהים, כי אתה בא בן אדם אחד ואתה עובר דברים, ובסופו של דבר אתה מבין שכל העולם שלך מתערער, כל מה שחשבת שהוא ככה, הוא לא חייב להיות ככה. שקודם כל לראות מי הבן אדם שמולי, לראות מי עומד מולי, להבין מה הסיפור שלו, ושננסה באמת לראות איפה אנחנו מחוברים, איפה אנחנו שותפים, איך אני יכול בתור בן אדם לבוא לעשות שינוי בדרך שלי ובסיפור שלי. לא הסכמתי שהמשפחה שלי יבואו לראות, כי אני יודעת שהם ישפטו את זה מהכיוון הלא נכון. בסוף החלטתי כן להזמין אותם, כי אם אני הצלחתי לפתוח את הראש ולראות את זה מכיוון אחר ושונה, אני חושבת שכל אחד יכול וכל אחד צריך, וזה הדבר הכי נכון לעשות, פשוט לבוא עם ראש פתוח. אסיר משוחרר יוצא מהכלא עם סטיגמה על המצח. הוא מסומן. כל החברה לא מקבלת אותו בזרועות הפתוחות. אז אנא, הוא בסך הכל בן אדם שרוצה להשתלב, רוצה חיבוק, רוצה מקום חם, רוצה שאנשים יבינו אותו. אם וכאשר הוא עשה עבירה, זה לא לשפוט אותו לכל החיים. הוא חייב מסגרת. לא להיות באזור הלא נוח שלך זה מאוד קשה, אבל שווה לעשות את זה. זה תהליך, אבל זה שווה. וגם אלו שהם אסירים, שקשה להם להתקבל בחברה אחרת בגלל שהם חושבים בראש שזה קשה, תנסו, מה יקרה? זה דרך של שינוי. זה באמת אקדמיה בחיים, וככה זה צריך להיות. ובאמת ככה זה צריך להיות, ואני גם לא זיניתי מי אסיר, מי לא. וכולנו אסירים, וכולנו אסירים ואסירות תודה. ממש יקרה. מאוד קל לקדלג ולהגיד לפני. בלי שאתה פוגש בן אדם ורואה ומסתכל עליו בעיניים, וברגע שאתה מסתכל על בן אדם בעיניים, באמת הדברים נראים אחרת. ושיש משהו בכלים התיאטרונים שפשוט מפגישים בין לבבות. בחוג ללימודי תיאטרון יש לנו התמחות בתיאטרון חינוכי וקהילתי. הרעיון הוא אנשי תיאטרון שהולכים לחברה, שהולכים למערכות החינוך הפורמלי, הבלתי פורמלי, כמו בתי סוהר, נוער בסיכון, אנשים עם מוגבלויות. כדי להגיע למקום הזה, חוץ מלימודי תיאטרון מאוד אינטנסיביים, ממשחק ועד תיאוריה, המפגש הוא כדי לקלף את הסטיגמות, לקלף את הדעות הקדומות. אז התמונה הרחבה היא שיוצא מכאן סטודנט, גם עם הרבה ידע, אבל גם עם ניסיון שמאפשר להם באמת להיכנס לשוק העבודה. ואנחנו רואים שזה קורה, הם מאוד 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 מהר נקלטים.